צריך נשים במסע ומתן, וצריך נשים גם בביטחון. מדינת ישראל הייתה הראשונה לאמץ בחקיקה את החלטה 1325. עכשיו הגיע הזמן פשוט ליישם אותו. צריך לדאוג שמסביב לשולחן ישבו נשים מכלל הקהיל. כולנו צריכות לשאול את עצמנו, מי לא פה? איזה קול עוד חסר? בשנת 2020 אנחנו צריכות להסתכל אחורה ולראות את צמתי קבלת ההחלטות שמהן אנחנו הודרנו ועדיין נעדרות יותר מדי. זה לא קורה כשחותמים על החלטות ולא מיישמים אותן 20 שנה. זה מקום של בושה. זה מקום שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה להמשיך במקום הזה. אנחנו רוצים שהמדינה תיקח את זה בידיים שלה, שאנחנו נעבוד ביחד, נעזור ביחד. אנחנו הנשים יכולות לעשות הכל. צריך היה אומץ רב להופיע כנשים מול אלופים, רובם גברים. אנחנו רוצות להשפיע על העתיד, על הזכות של הילדים שלנו לחיות בשלום. לא נסכים להמשיך להיות אזרחיות במדינה, לגדל כאן ילדים וילדות, לגייס אותם ואותן לצבא, בלי להשפיע ולקבוע בכל מה שקשור לביטחון ושלום. אנחנו חיות את הסכסוך הזה, אנחנו נושמות אותו, אנחנו חוקרות אותו, אנחנו מפגינות נגדו. זה הרגע שלנו להקים את כל הצעקה ולדרוש שלום, ואין לי ספק שגם את המהפכה הזאת אנחנו נעשה ביחד. הנטייה האנושית שלנו זה לרצות לסיים סכסוכים, זה לרצות לראות עתיד, זה לרצות שיהיה פה יותר טוב. ולשם אנחנו צריכות לשאוף, ואסור לנו לוותר. נשים הן הכוח העולה בעולם בכל מקום. אנחנו נגיע ליום שבו נשים עושות שלום. אנחנו מכניסים נשים לפוליטיקה, לדבר, לעצב, להשפיע, להשמיע, בכל מקום, מכל דת, בכל שפה. נשים היו אלה שהביאו את הסוגיות האלה של הביטחון של נשים. נשים בקבלת החלטות זה אומר שיהיה פחות שטחי עיוורון. לא כי אנחנו יותר טובות, אלא כי אנחנו מביאות משהו נוסף. מתוך הבנה של כולם שזה הדבר הנכון שמוביל להחלטות יותר טובות. יש לנו מה להגיד על הביטחון האישי שלנו, על הביטחון הבריאותי שלנו, על הביטחון הכלכלי שלנו, אבל גם כן יש לנו מה להגיד על מה שנקרא הביטחון הלאומי. אנחנו מקבלות החלטות בענייני ביטחון לא פחות טוב מכל גבר, ותאמינו לי, גם לא פחות טוב מכל גנרל. נשים עושות שלום דורשת יישום מיידית של החלטת 1325.